רוסית. השפה נפוצה בקשר. אם טרם למדתם, עוד תראו שתזדקקו לה כתנאי מקדים לקבלת עזרה בשפות תכנות אחרות. מה זה? להגדיר טבלה תאריכית? אני לא זוכרת. אני זוכרת שמישהו לימד משהו על זה, אבל... טוב, למה יש חברים? בלה, אני צריכה עזרה. קיבלתי להגדיר טבלה חדשה ואני לא יודעת איך עושים את זה. למה לא למדתי רוסית? הלכתי ולמדתי צרפתית בבית ספר. אסיה, אני צריכה עזרה. אסיה, את זוכרת שלימדו אותנו בקורס על טבלה, על גמדים שבאים ומלמדים? Если у вас такую бумагу, пожалуйста. Леонид, привет! שין, שוב נפל.